טוב, אנחנו ממשיכים עם החשדות, לפיהן ניר חפץ, מקורבו של נתניהו, הציע לכאורה לשופטת בדימוס הילה גרסטל מינוי לתפקיד היועצת המשפטית לממשלה, תמורת סגירת תיק המעונות. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לשופט בדימוס, פרופסור עודד מודריק, לשעבר סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, הוא מרצה באוניברסיטת אריאל. שלום לך. שלום, ערב טוב. פרופסור מודריק, החשדות כאמור חמורים, אך מה שמפתיע לא פחות בסיפור הזה, היא הידיעה לפי הנשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, ידעה על ההצעה שהוצעה לשופטת גרסטל, ולא דיווחה על כך לרשויות. אני רוצה לשאול אותך, האם להערכתך חלה חובת דיווח על שתי השופטות, זה עניין מוסרי בלבד, או שאולי יש כאן גם עניין חוקי? קודם כל נראה לי על פני הדברים שמזווית הסתכלות פורמלית חוקית אין חובת דיווח. חובת הדיווח שאני מכיר אותה היא חובת דיווח, חובה של לעשות הכל כדי למנוע פשע. וכאן לא מדובר במניעת פשע, אלא מדובר בדיווח על לכאורה מעשה עבירה שכבר בוצע. ושאין פה גם עניין של סיכון הבריאות ולכן אין שום חובה של דיווח פורמלי. כן. יש כמובן שאלה שהמישור הציבורי, המישור הערכי, איך מגיב שופט לסיטואציה שכזו. ובהקשר הזה אני מוכרח לומר שלי הנסיבות לגמרי לא ברורות. אינני יודע מה בדיוק נאמר, איך נאמר, מה הבינה השופטת ועד כמה הדברים נראו לה רציניים, כדי ש היא תלך ותדווח. פרופסור מודריק, בואו נעבור ברשותך לתיק 4000. מדברים על חשדות לכאורה של סיקור חיובי תמורת הקלות רגולטוריות לחברת בזק. עד כמה קשה, אם בכלל אפשר, להוכיח סיקור עיתונאי חיובי כשוחד? מנגד, צריך לומר, החלטות של גורמי ממשל מול חברות כתמורה אליו. זה נשמע קצת דמיוני, אבל על פניו מדובר בהאשמות חמורות. תראה, מה שצריך זה קודם כל להניח תשתית ראייתית שאומרת שהיה דיווח עיתונאי חיובי, שזה עניין של הגדרה ואפשר באמת להתווכח עליו. כן. מה חיובי ומה איננו חיובי ומה נראה כדיווח אובייקטיבי, כהתרשמות אובייקטיבית של העיתונאים. אבל בהקשר הזה יכול להיות שהעיתונאים יכולים לספר שמישהו הנחה אותם לעשות פעולות מסוימות לכתוב או לדווח בצורה מסוימת, ואז יש לך פה יותר מראשית ראייה. כן. על מגמה של סיקור חיובי. הדבר השני הוא דבר גם הוא במידה מסוימת אובייקטיבית. צריך לראות אם ניתנו מה שאתה קורא הטבות רגולטוריות לחברת בזק. המטלה העיקרית הקשה לדעתי מכולם זה להוכיח את הזיקה בין זה לבין זה. כלומר, שהסיקור העיתונאי החיובי לא נעשה בכדי, כן. אלא נעשה מתוך הבנה שהרגולטור שמעוניין בסיקור החיובי, ייתן תמורה כנגדו בהטבות מצידו. וזאת שאלה של ראיות, זו שאלה שבעצם החקירה צריכה להתמודד איתה. טוב, אנחנו יודעים, פרופסור מודריק, בשעות האחרונות, על רצף פרסומים לפיהם מערכת אכיפת החוק קרובה לחתימת הסכם עד מדינה עם שלמה פילבר, דבר שלפחות נראה בתקשורת כמהלך דרמטי. כמה פרסומים כאלה יכולים באמת להשפיע לצורך העניין על קבלת ההחלטות של החשודים, של אלו שנמצאים כרגע במעצר, אולי אפילו של ראש הממשלה עצמו? כן, בנסיבות כאלה מתקיימת מה שמכונה דילמת אסיר כמעט במובנה הקלאסי. כל החשודים יודעים שאם כולם ימלאו פיהם מים, בעצם כולם יצאו בשלום מן העניין הזה. מצד שני, החשש הוא שמישהו יפתח את סחור פיו ולשונו, הוא כמובן יזכה להקלה מרובה, ואילו הם האחרים אולי עלולים להינזק פי כמה וכמה יותר, ולכן כל אחד שוקל את צעדיו ומתקיים מין מרוץ לקראת זכייה בסטטוס של עד מדינה. הכל כמובן באמת בהנחה שאנשים מסוימים מצויים תחת סיכון של העמדה לדין,
שכל אחד מן העדים הפוטנציאליים מחזיק בחובו או עוצר בחובו מידע שיכול להזיק לאחר, ואז אנחנו רגילים לראות מרוץ שכזה, כן. שממנו כמובן גורמי החקירה נהנים. אין ספק. פרופסור עודד בודריק, לשעבר סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, מרצה באוניברסיטת אריאל, אני מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב.